כל העם היהודי כולו, כל הממלכה של כל העם שהיה קיים, והצליח לשכנע את המלך, הם קבעו תאריך, ובו כל היהודים הושמדו בבת אחת, בכל יום. היהודים כמובן נתקלו, פחדו, ואסתר המלכה שלחה הודעה לכולם, שמעכשיו הם צמים כולם, שלושה ימים. עכשיו נקבע לאבירם דרייבר, בחירה, בבקשה. היו אלה ימים מאוד קשים, ולמדינת